אנרג'יקס נאות חובב, הפרויקט הגדול הראשון בישראל לייצור חשמל נקי מאנרגיית השמש. 400,000 פאנלים המוצבים בזווית המיטבית לקליטת אור השמש והמרתו לחשמל, בהספק כולל של 37.5 מגוואט שיוזרמו לרשת החשמל הארצית ויספקו חשמל ירוק ונקי לכ-40,000 בתי אב. אני רוצה להגיד לך שהתאהבתי במקום, פשוט פרויקט מדהים, קשה להאמין איך עושים הפרחת שממה בשנת 2015. השדה הסולארי הוקם על גבי בריכות האידוי המשוקמות במהירות, ביעילות ובהתאם לסטנדרטים הגבוהים ביותר, כפי שמצופה מיצרן חשמל פרטי, אנרג'יקס, אנרגיות מתחדשות בע"מ. זה פרויקט שהחל את דרכו לפני פחות משנה. אנרג'יקס נרתמה כולה למען הפרויקט הזה. אי אפשר שלא להתרגש. זה היסטוריה במדינת ישראל, היסטוריה בנאות חובב, פרויקט שילמד בכל העולם. כדי להבין מה התרחש כאן, אנא הצטרפו אלינו לסיור קצר על ציר הזמן, רק מספר חודשים אחורה. בשטח נרחב על פני 485 דונמים היה ניתן לראות בעיקר את הנשמים המבצבצים מעל פני השטח. תפקידם לאפשר את פליטת הגזים מהקרקע המשוקמת. טוב, במועצה התלבטו איך להפריח את השממה והחליטו ללכת על חקלאות סולארית. זה חקלאות סולארית, כן. הרעיון היפה פה, יש פה שמש בשפע, יש פה שעות אור נהדרות. ויש פה שטח, אז למה לא? למה לא לקחת אנרגיה שהיא אנרגיה מתחדשת מהטבע ולא לשרוף חומרים פחמימניים שמזהמים את הסביבה ואת האוויר, ומהם לייצר חשמל ירוק? קבלן ההקמה בלקטריק ניצב בפני אתגר לא פשוט. במסגרתו נדרש להכשיר את שטח האתר לקראת שלב הקמת היסודות. מדובר בעבודות עפר מורכבות שכללו חציבה וגריסה של כ-200,000 קוב סלעים ששימשו חומר לאישור שטח האתר. לשמחתנו התקשרנו עם חברת בלקטריק הגרמנית שיש לה נציגות מאוד מאוד נרחבת בישראל, ואנחנו שמחים על כך כי קיבלנו באמת מתקן ברמה הגבוהה ביותר. בשטח האתר פעלו מאות כלים כבדים, מסעיות, טרקטורים, מערבלי בטון, בולדוזרים, כלים זעירים ומאות עובדים כחול לבן שהחלו ביציקת 3,680 יסודות עליהם הוצבה קונסטרוקציית הפאנלים. בלב תחנת הכוח ריכזה חברת החשמל מאמץ רב להקים את תחנת המשנה במהירות ובמקצועיות. אין תחליף לחברת חשמל בהקמת תחנות משנה במדינת ישראל, ולהערכתי גם לא בעולם. מדובר בחברה מקצועית, איכותית, שמחזיקה את האנשים הכי טובים, הכי מקצועיים, שיודעים לבצע את העבודה בדרך הנכונה והמקצועית והטובה ביותר. של התהליך היה במבצע הובלה של 2 שנאי ענק שיוצרו בארץ במפעל וון רול במשקל של מעל 70 טונות כל אחד. אנרג'יקס, אנרגיות מתחדשות, בחרה בפאנלים סולאריים תוצרת ארצות הברית. מתוך ראייה בלתי מתפשרת על איכות ואמינות, הם הונחו אחד אחרי השני בקצב מוגבר על מנת לעמוד בלוחות הזמנים וביעדים.
ממש מרגיש התרוממות רוח וגאה להיות בחברה שהצליחה להקים פרויקט כזה וקידמה פרויקט כזה לטובת עם ישראל ולטובת בעלי המניות שלה.